Ey, ey, ey. Leningen, tosi gesta lengenga, דומים סולנים, הרבה קמוניסטים. אז מה עם העיית רורדון? העיקר שיש שפועה ולומדים, בחינם, לא אוהבנו את הקיסר, זה עשינו מהפכה ומנם חי, זה הייתה המלחמה. אבל כולם יודעים שהדומים הצורך יחזקים, אולי מתו הרבה אנשים. אבל עכשיו כמעט כולם יכולים לקרוא ספרים, היינו צריך לעשות עבר כדי לבנות העתיד, ואני אהיה נמל למנתי תמיד. אני צריכים נקזק, תוקפלי, החלטים, ביטחון עצמי שגד מאויה וניסחי, שייתן עבודה, שאני דבר, שפת המדלה שלנו שוב פעם, מעצמה גדולה. אבל שלא מתוכל שלחו מילי אנשים, לא כמו שאני לא מכיר, או שאני בשלה בידה אחרת, ולא לחמור בה לפי המערכת. יא, יא, יא. אבל עכשיו לפחות כולם שווים, כולם מקבלים את המשכורת ושומעים בזמן את המיסים. הוא לימד אותי שאין אלוהים, רק כשחושבים על זה, סתם לדמה לאלוהים. הוא הכל יכול לברך את כל מי שמאמין בו, ואעניש את כל מי שנוגד לו. ואם אתה עושה משהו קשה, זה מגיע למחבת שנייה כמו מכון נשחה, והוא לוקח את גיהנום, מחנה עבודה. אני מכנס את העבוד מאוד מאוד קשה, על הכל אידיוק, הכל פיוק, כל דבר דפוק יחזירו לבורא. אין לך מה לזה, אלימות מותמי פשע ולא מחלה ולא מזיקה אווירה, תשכח מהמילה התקווה. כל כך הרבה פרופגנדה פסיפית של הבולשביקים בכל מקום, אני לא יכול לקרוא את הספר אובלה פתאום, אבל אני אוהב את מדינתי ואני אמות בשבילה עוד היום. יש לי דיקטטורות, צנזורות, זה בקורא המסס, וברדיו כל הזמן צועקים, סלאב הקפסס, כל כך הרבה שקעים בחדש שלא יכול לסמוך על אף אחד מסביבי כל הסוכנים, לא רוצה שישתוק מהדגים, נמאס משהו הסיפורים, אמר לנו שאין אלוהים, אבל פשוט החליפו אל אחד באל אחר, אומייגאד. לניגן, תוסי גסטה לגנג, אדומים סולנים, הרבה קומוניסטים. אז מה עם היד טרור אדום? העיקר ששפועה ולימודים, בחינם, לא אהבנו את הקיסר הזה, עשינו מהפכה, אמנם חי, זה הייתה מלחמה. אבל כולם יודעים שהאדומים הוצאו הכי חזקים, ולא הם איתו הרבה אנשים. אבל עכשיו כמעט כולם יכולים לקרוא ספרים, אני צריך לעשות עבר כדי לבנות העתיד, ואני אהיה נאמן למדינתי תמיד. לניגן, תוסי גסטה לגנג, לא אכפת לי משום גנג. אבא, מה אתם אומרים? Never see.